החל מהיום, פארק הכושר שלפנינו נקרא על שמו של עמיצור שפירא, זכרו לברכה. ונדמה לי שאין כמו המקום הזה להנציח את הדרך והרוח של מי שהיה איש ספורט אמיתי. עם העשייה הספורטיבית העשירה שלו, שמור לעמיצור שפירא מקום חשוב בקידום הספורט, ואני משוכנע שפארק הכושר כאן, שישא מהיום את שמו, יוסיף להנצחתו או להנחלת זכרו לדורות הבאים. אחרי שנה ועוד שנה של אבדה, אנחנו פה רק בשבילך. אני ראשית רוצה מאוד מאוד להודות לעיריית הרצליה שבחרה להנציח את עמיצור שפירא. הדבר איננו מובן מאליו. מקווה שרבים יפקדו את פארק כושר זה וידעו מי היה עמיצור שפירא זיכרונו לברכה. אני ומשפחתי נדרנו נדר, עמי אהובינו, לזכור אותך ואת חבריך העיקריים, ובקשה לי מעל במה צנועה זו שמערכות החינוך במדינת ישראל ומוסדותיה ילמדו השכם והערב ויזכירו את האירוע הקשה שאירע באולימפיאדת מינכן. לך ראש עירי היקר, מר פדלון הנפלא, תודה על שהענקת לנו בעירנו היפה פינה כה מכובדת להנצחת זכרו של עמיצור היקר וזכר חבריו. נזכור אותך לעד ולא נסלח. אני לא אשכח אותו לעד, הוא שימש כשש שנים מאמן שלי והיה בשבילי אבא רוחני. הוא סלל לי את הדרך לכל הקריירה, הוא תמיד אצלי פה בלב. נרים את דגל ישראל בגאווה. להגיע להרצליה זה תמיד לחזור בזיכרונות, ואני שמחה שפה העיר הרצליה מצא מקום להנציח את זכר יקירינו.